אוקיי, שלום, היום אני אראה לכם קסם שקוראים לו Jazz Aces. אוקיי, הקסם מתחיל עם 1, 2, 3, 4 אסים ו4 קלפים רגילים, אוקיי? ניקח את האסים, אוקיי? נהפוך את הקלפים הרגילים וגם את האסים. נשים פה אס, אס, אס ופה אס אחד. עכשיו נשים את אחד הקלפים הרגילים ואת אחד האסים נשים פה בקלפים. נעשה ככה, והאס נעלם בין ארבעת הקלפים הרגילים והופיע פה. נשים פה עוד קלף רגיל, עוד אס, וגם האס הזה נעלם והופיע פה. אחרון, נעלם והופיע פה. זה Jazz Aces, מקווה שנהנתם, יום טוב וביי.